אני חושב שנפלה טעות, והמנה הזאת בשבילי. זה אתה? הרמב״ם? אני הרמב״ן, בן, לא במ, בן, בנון. הרמב״ם, אני לא מאמינה שזה אתה, אני מעריצה מספר אחת שלך. בן. רבקה, בואי בואי מהר, את לא מאמינה מי מזמין ממני. מה קרה? רבקה, חלה כאן טעות. מי זה? על מי את חולה? רבנו גרשום? מקום שני. לא נכון, הרמב״ם? הרמב״ן. הנה, את רואה? אני לא מאמינה שזה אתה בשר ודם, אני חולה עליך, אני מטורפת, אני מעריצה שלך, יש לי את כל הספרים שלך בבית. יש לי פירוש הלכות תלמוד, הלכות ירושלמיות, מילות ההיגיון. ברור, תשמע, אתה פשוט הרגת אותי עם הלוגיקה האריסטוטלית שלך, אני חושבת שאתה פשוט גאון. אכן, ספרים נפלאים, אבל אני לא ממש... אוי, פירוש המשנה! פירוש המשנה סתומה, סתומה. פירוש המשנה, יש לי עותק מההדפסה הראשונה. איך שיצא רצתי לקנות, לא ככה רצתי או לא רצתי? רצתי כמו משוגעת לקנות את המהדורה הראשונה, ברור. רגע, מה זה? מי זה? מה מי זה? זה הרמב״ם, מי זה? הרמב״ן. אתה הרמב״ם? הרמב״ן. וואי! לא, חזי! בוא תראה מי פה. מי פה? הרמב״ם. יואו, אני לא מאמין, מה אתה עושה פה? מה, הוא כותב פה את הספר החדש שלו או משהו? מה, אתה גר פה בסביבה? יהודה, הרמב״ם פה כותב את הספר החדש שלו. הרמב״ם, לא. אתה ענק! איך אתה כותב, יא אללה? אבל אתם טועים. אתה ענק, הוא ענק. יא אללה, סביבה. אתה ענק, מה, אתה ענק. שקט. הרמב״ם רוצה לדבר. תודה. חברים. האווירה במקום הזה היא נפלאה, אבל אני לא הרמב״ם, אני הרמב״ן. מה זה אתה, מה? הרמב״ן, לא במ, בן, בנון, בן, ש... מה זה? זהו שמי, רבי משה בן נחמן. גם אני מלומד, גם אני חוקר במקרא, אני רופא, אני פילוסוף, מדען, ואני מאוד שמח לראות שיש כאן במקום הזה כל כך אנשים שהם חובבי ספר. בוא נה, חתיכת נוכל, למה אמרת שאתה הרמב״ם? אני לא אמרתי שאני הרמב״ם. לא אמרת? אמרתי, היא קראה בה... סליחה, עכשיו אתה אומר שאני מטומטמת? לא, באמת סליחה, שאני רק קופאית פשוטה, ולא כמוך, הרמב״ם הגדול. רמב״ן. הנה, אומר את זה עוד פעם. בוא נה, אתה נוכל, זה קרה, אתה תתבייש לך. בושה וחרפה, בוא. אתה צריך להתבייש, אדוני. איזה אנשים. איזה התנהגות. בוא, יהודה, מראש שזה לא שמי. טוב, נשכח את כל מה שהיה. אני אקח את המנה הזאת. לחם שום, פסטה פומדורו וקפה על חלה. חלב, לא חלה, חלב.